שלום, לי קוראים רוני. לי קוראים עדי. שמענו שיש תוכנית חדשה של המסע וממש רצינו להשתתף. אנחנו רוצות שהשנת בת מצווה שלנו תהיה משמעותית. כן, אז נתחיל עם השאלות? יאללה. למה אתם מתאימות לתוכנית המסע? אני חושבת שאנחנו מתאימות כי אנחנו כזה ג'אדאיות ונותנות בראש, כן. אמיצות. גם נגיד אם נותנים לנו משימה, אנחנו יודעות לבצע אותה עד הסוף, הכי טוב שלנו. יאללה, שאלה שנייה. מה מיוחד בקשר שלכם? אני חושבת, המשפחות שלנו חברות מאוד טובות. וגם אנחנו מהגן. כן, ואנחנו חושבות שזה יעזור לנו. כן. זה יעזור לנו במסע, בגלל יהיה לנו שיתוף פעולה ואנחנו מבינות את אחת השנייה. אז זה יהיה לנו מאוד טוב. כן. יאללה. איזה כוח, תכונה כל אחת מביאה? שתוכל לעזור לכם להצליח. אוקיי, קודם כל אני חושבת שרוני, זה כוח שאני שמה לב לה, שהיא, כשאני עצובה, או זה, יודעת להצחיק תמיד, וגם, את חושבת את זה? אני חושבת שההומור באמת יעזור לנו שגם אם יהיה לנו קשיים או שלא נצליח משהו, כאילו יאללה, מרימים. ועדי היא מאוד יצירתית והיא תוכל לעזור לנו ברעיונות, איך לעשות את זה. זה דברים שיכולים פשוט לעזור לנו. אני חושבת שביחד זה גם יהיה מאוד טוב. יאללה, מה המכשול שיכול להיות לכם במסע ואיך תתגברו עליו? וואי, אני מפחדת שבאמצע נריב ואז יהיה לנו ריב גדול ואז פשוט יאללה, אני לא רוצה אותה יותר. אבל נקווה שזה לא יקרה. וגם שאולי נפחד שפשוט יבוא עלינו דברים ולא נהיה מוכנות לזה. נכון. מה אתם הכי מפחדות שיקרה במסע? אני גם מפחדת שיהיה משימות קשות ושלא נצליח ושפתאום נתייאש, שזה לא יקרה, כי אנחנו בעזרת השם. מה אתם מצפות שיקרה לכם במסע מבחינת הקשר שלכם? אני חושבת שהוא יותר יתגבר כי אנחנו נהיה הרבה ביחד ואז זה כאילו יעזור לנו להכיר אחת השנייה אפילו יותר טוב. אנחנו נבין יותר, כי נבין מה כל אחת יודעת, מה כל אחת, כאילו נבין יותר את אחת השנייה. כן, אוקיי. האם אתם חושבים שאתם יכולות לנצח ומדוע? ברור. כן, אנחנו חושבות שאנחנו מאוד ניקח את זה אם נתקבל. אז ומדוע? כי אנחנו חושבות שכזה אנחנו ניתן בראש, בעזרת השם, לנצח. ביי.